באופן לא, אמרה אמא של קני, שהסתפו על כף המרק שלה ולרמה ממנה. אבל אמא, זה דרקון, אני רוצה ללכת לראות אותו לפני כולם. מי יודע מה הוא עלול לעשות לך? הוא עלול לנשוך או לשרוט אותך, הוא בטח שורט כל מיני מחלות, נכון אבל? כרגיל, אביו של קני היה הרבה יותר רגוע. לאחר שאוכל קני הביט בו, שהתחיל לאכול את קרת המרק השלישית שלו, כף העץ העדינה נראתה מוזרה בכפותיו. המסכות והשוקטות בעצם ארנבון כמעט חיכה. שאביו קרב את הקערה לשפתיו והלגם בכל יניקה רועש את שארית המרק. הסמיך במקום זאת, אמר אביו בשלווה, אם קיט חושב שהוא יכול להתמודד עם כל הדרקונים, אני חושב שכדאי להרשות לו. אחרי הכל, המשיך וקראת אל בנו, הוא כבר לא ענבון קטן. אמו של קני קיפלה את המפית שלו והניחה אותה על הכללים.